חדר רחב ידיים. סביב הקירות קורסאות מרופדות ובאמצע שולחן משרדי, כשלידו יושבים ראש עיריית עזה רג'ב אל-עלמי ונציגי המושל הצבאי. על הקורסאות חברי מועצת העירייה. כאן יושבת מועצת עיריית עזה המתכנסת לישיבתה הרביעית תחת שלטון ישראלי. על סדר היום סעיף אחד, ההחלטות בעקבות פגישת שר הביטחון עם חברי מועצת העירייה. רב סרן מיכאל לוי, הממונה על המנהל האזרחי בעיריית עזה, פותח את הישיבה ואומר. אספנו אתכם הבוקר כדי להודיעכם על ההחלטות שנתקבלו בעקבות פגישתכם מאתמול עם שר הביטחון. 1. השעות החופשיות מעוצר תהיינה החל מיום ראשון 25 לשישי משעה 05:00 עד השעה 19:00. 2. תופעל תחבורה ציבורית החל מיום הראשון הקרוב, תיפתחנה תחנות דלק ותורשה תנועת אזרחים ברחבם. תיפתח מהיום לשכת רישום בעירייה, שכל אזרח שרכבו עבד יוכל להירשם, להוכיח בעלות, ושלטונות הצבא יעשו הכל כדי שרכבו יוחזר. רכבם של אזרחים מצריים לא יוחזר. 3. משטרה. המשטרה המקומית תצויד בנשק, אולם רק אותם השוטרים שמועצת העירייה תערוב למיימנותם. 4. נשק. יש להמשיך באיסוף נשק על ידי המוכתרים כדי להפחית ככל האפשר את אי הנוחות שתיגרם לאזרחים כאשר נאלץ אנחנו למצוא את הנשק באמצעים שלנו. 5. חיילי החטיבה הפלסטינאית ופדאיון. יש להודיע לנו ולמסור לנו חיילים פלסטינאים ופדאיון כדי למנוע את אי הנוחות שעלולה להיגרם לאוכלוסייה במידה ונצטרך אנחנו לאתרם בעצמנו ולהוציאם מתוככם באמצעים שלנו. 6. פרדסים. החל מהיום יוכלו הפרדסנים לשוב ולאבד את פרדסיהם. אלה היו ההקלות לתושבי עזה, עליהם הוחלט בעקבות ביקורם של שר הביטחון משה דיין והרמטכ"ל רב אלוף יצחק רבין בעזה השבוע. ההקלות ייכנסו לתוקפם ביום ראשון. רג'ב אל-עלמי, ראש עיריית עזה, מה תגובתו על החלטת השלטונות של צה"ל לתת הקלות לתושבי עזה? الحقيقة كان الواقع عظيم جدا لتشريف وزير الدفاع لبلدية غزة، وكان له أثر طيب في نفوس أعضاء المجلس البلدي وفي نفوس المخاتير للتسهيلات التي قدمها إليهم. من جملة التسهيلات رفع منع التجول من 10 ساعات إلى 14 ساعة تتجول الناس بكل ارتياح، كما وأنه عين بوليس بلدي في غزة يحمل السلاح ويحافظ على المرافق الحيوية في البلد، كما وأنه أعطى أمر بمساعدة الأهالي بالتجول لبساتينهم ولمتاجرهم ولمصانعهم في البلد، كما أنه أمر بمشي الأتوبيسات مع السيارات اعتبارا من يوم الأحد القادم. أنه وزير الدفاع أعطى أوامر للسلطات المختصة بترجيع السيارات التي أخذت، إرجاع ما يمكن إرجاعه للأهلين. وأمر بتسيير السيارات الأتوبيسات
والتاكسيات اعتبارا من يوم الأحد، ويوم الأحد أيضا أصحاب البيارات لها الصلاحية أن تسقي بياراتها وتتجول بين بساتينها. האם יהיה שיתוף פעולה מצד ראש העירייה והעירייה לאחר ששר הביטחון החליט על הקלות רבות לתושבי עזה? יקון بعد يكون بينكو تعاون بعد بعد ما وزير الدفاع أعطاكو هالترتيبات الجديدة؟ طبعا كل شيء في صالح مدينة غزة وفي صالح الأهلين، أوعد المجلس البلدي والمخاتير أن يقوموا بعمل اللازم لراحة الأهلين واستتباب الأمن ورفاهية الناس.